תושבי נתיב האבות נערכים לפינוי בשבוע הבא. לפי סיכום שהגיעו עם מפקד פיקוד המרכז, הפינוי לא צפוי להיות אלים. עשרות רבנים בציונות הדתית קראו לציבור הרחב להגיע בשבוע הבא לשכונת נתיב האבות כדי למחות על הרס בתי השכונה בהתאם לפסיקת בגץ. על השבת האחרונה של המשפחות בנתיב האבות, הכתבה של טל מאיר. אנחנו פשוט בהכנות האחרונות להשבת האחרונה בבית שלנו. ופשוט הזוי, כי אנחנו לא מעכלים שזאת השבת האחרונה שלנו בבית. פחות משבוע להריסת הבתים בשכונת נתיב האבות. צד אחד אנחנו צריכים להמשיך את השגרה. אנחנו רוצים להיות בשבת האחרונה כמו שצריך בבית שלנו. מצד שני, אנחנו גם צריכים לארוז, ואנחנו פשוט אורזים, לא מעכלים, בוכים תוך כדי, הזוי, הזוי. לאחר מאבק משפטי ארוך ועל פי פסיקת בגץ, ביום שלישי הקרוב 15 בתים צפויים להיהרס בשכונת נתיב האבות שבגוש עציון. הכי קשה זה לארוז את החדר המשחקים של הילדים ביחד איתם. שכונת נתיב האבות הוקמה בשנת 2001 בעקבות עתירת שלום עכשיו, ועל אף שלא הוכחה בעלות על הקרקע, בגץ קבע כי יש לארוז 15 בתים על משפחותיהם. המבנה הראשון נהרס לפני כחצי שנה. הילדים התחילו בדרך שלהם להיפרד מהבית. הם התחילו לצייר פה, להשאיר אותם בבית ובהרסות, שבעזרת השם אנחנו נחזור לכאן ונבנה בנתיב האבות. יש לי בן חמוד בן 6 שכתב ספר עם חברים שלו, שקמנו בבוקר והרסו לנו את הבתים. אבל יש פה איזה אופטימיות, אמנם התמונה שחורה, אבל הוא אומר שאספנו את כל החלקים שפרקו. ביום הפינוי צפויים להגיע אלפים לתמוך במשפחות. התושבים סיכמו עם אלוף פיקוד מרכז כי רק ב-12 מתוך 15 הבתים תהיה התנגדות פסיבית לפינוי. מיד לאחר מכן המפונים יעברו לקרוונים שיוכנו עבורם בחלקה הסמוכה. סיפור פה כל כך עזוי ומטומטם, נראה לי אנשים לא יכולים להבין את זה עד שלא מגיעים לפה ורואים את האבסורד שהולך פה. מדברים על הממשלה הזאת, זו הממשלה הימנית ביותר שהייתה כאן, הממשלה הימנית ביותר. יישוב שלישי שהממשלה הזאת מפנה, עמונה, עופרה, נתיב האבות, מספרים לנו שאנחנו היישוב האחרון שיפנו. לא יודעת, גם לעופרה סיפור שביישוב האחרון. זה כדור שלד שחייב להיעצר, זה לא קורה. תושבי נתיב האבות מתוסכלים וכועסים, ובעיקר מתקשים להקל שאלה הימים האחרונים בבית.